אל תחטפו לו, רגע. יש לי אבל אופק. בלי אוכל. יאללה, בוא נעים. עזבו את האוכל. ניר, די, נו, אנחנו מחכים לך. ליבי תתחיל, נו. אבל לא בפה מלא, בלי אוכל, קדימה. נו. ליבי, בקול רם. קצת. חזק. בקול רם. שתמיד כן. שתהיה מסודר, שתהיה מרושע, שתהיה מסודר, קבוע, שתהיה מאושר, תצעק. שיהיה תדבר בקול רם. טוב, ושיהיה מזל, שיהיה לך כסף, שיהיה לך קל. דבר בקול רם. שתהיה מתמיד, שתהיה שבע, שתהיה עמיד, שתמצא נר, שתבנה קניון, שתזכה בלוטו, שתגור בארמון, שתגלה תגלית, שתמציא המצאה, שתקבל הברקה, שתיתן השראה, שיהיו לך הישגים. אז אני אומרת אולי אנחנו נבוא לסבתא, אחר כך נקריא את כל הברכות, כי לא שומעים. שיהיו לך רעיונות למה, שומעים? ותממש את כולם, שתהיה מהיר, שתהיה עמוק, שהחיים יאהבו אותך, שתגיע רחוק, שתהיה נועז אבל לא מדי, שיהיה לך שפע ושיהיה לך די, מצליחה לשמוע ריאלה? שתהיה לך מזה, שתהיה האחד, שתהיה מרגש, שתהיה מיוחד, שיהיה לך מעניין ושלא תתרגש, שלכל שינוי תדע להסתגל, שתמריא, שתנחת, שהמינוס ישחק, שתפתיע את כולם, שתהיה איש העולם, שתהיה כדורגלן, שתצא עם דוגמנית, שיחכו לך פפרצי מאחורי המכונית, שתסתדר עם כולם ואת נפשך תשמור, שתראה רק ורוד ולא שחור, שתצא למסעות, שתחווה חוויות, שתאהב בכל לבך את מה שיקרה בדרכך, שתאכל מטעמים וגם תבשל, שתקרא הרבה ספרים שלא תיכשל, שיהיה לך מרץ, ליבי, תורידי את היד, ושיהיה לך תמיד רעי, שלאף אחד לא תישאר חיה. תקשיבו, בואי נמשיך את זה בבית. עכשיו ליבי בקול רם. בקול רם, לפחות את. שיהיו לך הרבה צאצאים שיעשו שמח, שתשמור על הגזרה, שתרגיש נוח, שתהיה מקום ראשון ולא אחרון, שתפתח לך דלת שיסגר החלון, שתהיה סקסי ונשים יפלו לרגליך, שתהיה תמיד מאוהב באשת חייך, שתהיה חרוץ, שתפתור בעיות, שתהיה נחמד, שתאהב חיות, שתהיה שמח ולא עצוב, שיהיה לך נעים גם בלב גם בגוף, שתהיה יצירתי ושונה וחצוף, שתהיה מצליחן וידען ואלוף, שתהיה משכיל והוגן ועדיף, שתהיה מרוצה וחכם ונדיב, שתהיה מצחיק ותספר בדיחות, שתהיה רציני ותפזר חוקיות, שתהיה מוקף אהבה, שתמלא שלווה, שתמשוך אנשים, שתביח תקווה, שתהיה אדם מבורך ואהוב, שתהיה מפורסם, מבוקש וחשוב, שתהיה בריא, שתביא ברכה, שתשגשג בכל ותראה הצלחה, שיהיו לך חיים טובים וארוכים עם משפחה יפה והרבה חברים, שיהיה לך גרוב, שיהיה לך סטייל, שתהיה לך עבודה טובה, שיהיה לך פנאי, נו ביחד. שיהיה לך סיפור וגם נחת ושלא יהיו לך קוצים וברכה האחרונה הכי חשובה, שתמיד תישאר נהדר כמו שאתה. תודה רבה. רגע, זה עכשיו אמא. לא, זה אחר כך סבא יקרא. הנה יש לך מעטפה גדולה לשים את כל הברכות.